אחד מהעבודות הגדולות ביותר שלנו זה להשתדל מאוד להינצל ממידת הגאווה. להינצל ממידת הגאווה, הכוונה שאדם לא צריך לחשוב איך אני מנהיג אחרים, איך אני הופך להיות אדם מפורסם, אדם חשוב. מדוע לא? כיוון שהתפקיד שלנו, העבודה שלנו בעולם הזה, זה לראות מה השם רוצה מאיתנו ולעשות את רצונו. ואם אנחנו קמים בבוקר ומתפללים שחרית, עשינו את רצונו. ואחר כך לומדים קצת, הולכים לפרנסה, כל אחד לפי עניינו. ברגע שאנחנו מכוונים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו ניצלים מדמיונות הגאווה. כי דמיונות הגאווה הם מאוד מאוד חזקים ועוצמתיים, כי מצד הגאווה כל אדם רוצה להיות חשוב, מפורסם, מנהיג אחרים, שולט על אחרים, אבל צריך לדעת שזה יצר רע מאוד מאוד גדול ומאוד פנימי בתוכנו. בספרי החסידות כתוב יסוד מאוד גדול בדבר הזה. ובאמת, ככל שאדם הולך אחרי דמיון הגאווה שלו, מה הוא מאבד דבר יקר מאוד. את מה הוא מאבד? את השמחה. שמחה באה רק כשאדם רוצה בפשטות, בתמימות. איך שהקדוש ברוך הוא רוצה? לעשות את רצונו. לא אכפת לי איך. לא אכפת לי. אני אדם גדול, אני אדם קטן, אני אלך ימינה, אני אלך שמאלה. זה ברוחניות, בגשמיות. ברגע שאדם עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, מקבל את המתנה הכי יקרה, את הסחורה הכי יקרה היום בעולם. ומהי? השמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.